שלום, אני אביב, אני המורה של שתיים מהכיתות באולפן. היום הפעילות שלנו היא נקראת ספיד דייטינג, שבעצם אנחנו נותנים הזדמנות לחניכים שלנו לדבר עם ישראלים בכל מיני גילאים שבאים מכל מיני רקעים, ובעצם לתרגל את העברית שלהם שלמדו איתנו באולפן. תגיד על החיים שלך בישראל. אנחנו גרים בדירה עם עוד 5 בנות, וכל יומיים אנחנו מתנדבות, ו4 מה6 בנות מתנדבות בגן. ושתיים מתנדבות עם ילדים כאילו שיש להם בעיות. לגופו, זה משהו... מצאתי איזה בית קפה. ברחוב קינג ג'ורג'. ויש בזה... לא, יש, אבל הקפה קוראים לזה... הבית קפה. והכל 20 שקל, משהו כזה בשביל מנה. אני אוהבת שכל אנשים... לא הכל, אבל כמעט הכל יהודים. כל אחד יזוז כיסא אחד ימינה. מה קשה בלדבר שפה שהיא השפה השנייה שלך? שלום. שלום, מה קורה? לא מעניין בכיתה שיעור עברית, וזה כיף, כי אנחנו עושים ספיד דייטינג. אני חושבת באנגלית ואחרי זה אני מתרגמת בראש שלי. ההורים שלי לא ישראלים, אבל הייתי בבית ספר ישיבה רוב החיים. מישהו אולי אני מדברת כמו מישהו בכיתה א', אבל הווקבולרי אוצר המילים שלך? אבל האוצר מילים שלי באנגלית זה הרבה הרבה יותר גדול. אז אני יכולה להגיד לך מה אני חושבת, אבל לא איך אני רוצה להגיד את זה. הכל הזמן. וזה מפריע? ממש. אני רוצה לעבוד את זה שאני תוכל להרגיש הכי נוח עם אנגלית שאני יכולה בעברית. אז קניתי, איך אומרים? דיקשנרי. מילון? קניתי מילון. וזה עברית לאנגלית ואז ההפוך, אז אני יכולה להסתכל בגם וגם, וזה ממש עוזר לי. אבא שלי לא מדבר כלום עברית, ואנחנו מדברים אנגלית בבית. האמא שלי שכחת את כל העברית. כאשר אני הייתי בכרמיאל, יש לה חבר שלי, חבר שלא מדבר אנגלית, לא מדבר אנגלית, אז אני צריכה לדבר עברית. מה אני הכי אוהב לאכול? המסעדה שאני הכי אוהב לאכול בארץ? אני אוכל את הכי אוהבת. אתה רק אגיד. סושי. אני הכי אוהב. סושי. אבל אמא שלי... דורון, הוא שונא. אני גדלתי בקיבוץ. והאוכל בקיבוץ היה איום ונורא. הייתה מנה אחת שמאוד מאוד אהבתי, שנקרא ספגטי בולוניז. אני מכירה. אני אוהבת שווארמה. שווארמה. אני אוהבת ברייקס. אני אוהבת חומוס בלי פלאפל, כמו חומוס בפיצה. אני אוהבת שוקו בשקית. לפני הכיתה הזאת אני אכלתי את התפוח הכי טוב. אני רוצה להיות... יצירתית, אבל אני לא, האוכל לא טוב אם אני עושה את זה. יש מקום שאת רוצה לטייל אחרי זה או שאת רוצה לראות? נורווי, נורווגיה. כן, למה? את יודעת שזה יורד גשם שם 300 ימים, 365. מה עדיפה? התשובה שלי או התשובה שלך? אם מישהו לוקח אוטובוס, הם יודעים שזה הכל, זה הכל, איך אומרים, depend on? תלוי ב. זה הכל תלוי באנשים אחרים. זה לא מדויק אותו דבר, כי אנשים ש... לא, אני יש לי סבלנות, אין בעיה. אנשים ש... אנשים צריכים להיות במקום אחד, אבל... כולם צריך להיות באותו מקום, אז שתי דקות זה לא משנה אף אחד. אז הייתי פשוט מחלקה, זה עוד שתי שניות, זה כאילו, זה לא עושה כזה הבדל לאנשים על האוטובוס. אז אמרתי, כן, בטח. לא, אני אומר, לא, את לא יכולה לשאת את זה. למה? מה המטרה שלי? מה אני רוצה להשיג? אתה עדיין עם הקבוצה שלנו, אתה לא בבתים. לא, האחות שלי גם עושה ירקורט והיא עושה לעשות עלייה, והם אומרים שזה בסדר. אני אוהבת רק להיות כאילו קבוצה של חברים טובים, וסתם אנחנו יושבים בדירה. 10 שנים, איפה את חושבת שתהיי? אני מקווה שיהיה לי
חברה, בגדים, ממש חנות עם בגדים. אני מקווה במשפחה ומה אני 28, אז כן, משפחה. מה שהגיע לי ניסיון של אוניברסיטה יותר אמריקאי, אבל גם מה שישראל יכול לתת לי, נראה לי שזה יותר מיוחד ויותר שווה לי. אני לא אקבל את האופציה הזה אחר כך, אני לא חושבת. אני רוצה להודות לכל האורחים שלנו, לאריאל, לאייל, לאריאל, שרון, תודה רבה.